יתקדל ויתקדש שמי רבה, בעלמה דברה חיותה וימליך מלכותה, בחייכון וביומיכון ובחיי בכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב וימרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעלמי עלמיי, יתברך וישתבח ויפאר, יתרמם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלה, שמי לקדושה בריחו. ואלה מכל ברכתה וישועתה, תושבחתה ונחמתה, תאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה ונשמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום ברממיו, הוא יעשה שלום עלינו, על כל ישראל, ואמרו אמן.